פרק י"ט. ואתה שא קינה אל נשיאי ישראל ואמרת, מה אימך לוויה בין אריות רבצה, בתוך כפירים ריבתה גוריה, ותעל אחד מגוריה כפיר היה, וילמד לטרוף טרף, אדם אכל. וישמעו אליו גויים, בשחתם נתפס, ויביאוהו וחכים אל ארץ מצרים, ותרא כי נוחלה, אבדה תקוותה, ותיקח אחד מגוריה כפיר סמת הוא. ויתהלך בתוך אריות כפיר היה, וילמד לטרוף טרף, אדם אכל. וידע על מנותיו, ועריהם החריב, ותה שם ארץ ומלואה מכל שאגתו. ויתנו עליו גויים סביב ממדינות, ויפרסו עליו רשתם, בשחתם נתפס. ויתנוהו בסוגר בחכים, ויביאוהו אל מלך בבל, יביאוהו במצודות, למען לא יישמע קולו עוד אל הרי ישראל. אמך חגפן בדמך על מים שתולה, פוריה וענפה הייתה ממים רבים. ויהיו לך מטות עוז אל שבטי מושלים, ותגבה קומתו על בין עבותים. וירא וגובהו ברוב דליותיו, ותותש בחימה, לארץ הושלחה, ורוח הקדים הוביש פריה, התפרקו ויבשו מטה עוזה, אש אכלת הוא. ועתה שתולה במדבר בארץ צייה וצמא, ותצא אש ממטה ודיה, פריה אכלה, ולא היה בה מטה עוז שבט למשול, קינה היא ותהי לקינה.